שמי רונן, אני סולושנס ארכיטקט ב-AWS. מה שאני הולך לדבר היום זה על אמזון קוויקסייט. כמה מכם יודעים, יצא לכם להתנסות באמזון קוויקסייט? אוקיי. אוקיי, אז מה זה אמזון קוויקסייט? שירות BI על הענן. שירות BI אמזוני, נראה עוד מעט את כל התכונות, את מרבית התכונות שלו. אחד מהדברים הבולטים, בעלות מופחתת לאין ערוך ביחס לשירותים אחרים, כלומר שירותי BI קומרסיאליים, ובואו נראה מעבר לעלות מופחתת מה עוד הוא מציע. אחד הדברים המרכזיים, המהירות שבה אפשר לבצע אנליזות. מרגע שיש את השירות באוויר, אפשר בתוך סדר גודל של דקה, להרים אנליזה ראשונה, להתחיל לראות דאטה. איך? אנחנו נראה בדמו שיהיה מיד אחרי הסליידים האלה. דבר נוסף, פיצ'ר מרכזי נוסף בקוויקסייט, זה המנוע שנקרא ספייס. אני לא אנסה אפילו לזכור בעל פה את כל מה ספייס אומר. הרעיון המרכזי בספייס בכל אופן, דאטה סטור, שהוא אין ממורי והוא קולומנר. למה זה טוב? נועד בעצם לתמוך באנליזות במהירות, כלומר לאפשר אנליזות מהירות, זה מביא את הדאטה לזיכרון בצורה קולומנרית, בצורה שהיא קומפרסט, זה גם מאיץ ביצועים, גם חוסך בסטורג'. אלה היתרונות המרכזיים של ספייס, ניתן לבצע שם calculations, מניפולציות על הדאטה, ניתן להשתמש בעצם בסיקוול, זה ב-highlights על מה זה ספייס, וכמובן השירות הוא fully managed, כלומר אין צורך כאן to provision in advance hardware, אלא להשתמש בשירות בצורה מלאה, בצורה מנוהלת מלאה. דבר נוסף, פיצ'ר מרכזי נוסף של קוויקסייט, זה הויזואליזציה. כשמשתמשים בקוויקסייט על דאטה סטים גדולים, אחד הדברים הראשונים שתראו כשתיתנו את הדאטה סט, זה בעצם הצעות לויזואליזציה. כלומר, קוויקסייט בא, מסתכל על הדאטה, ומיד מציע ויזואליזציות שאפשר להשתמש בהן. Having said that, עדיין יש לכם את האפשרות לבוא, כמובן, ולהגדיר בעצמכם, ויזואליזציות, מתוך סט די רחב שנראה בדמו, של ויזואליזציות שעומדות לרשותכם, אפשר להגדיר פילטרים וכו'. אם זה יעבור, זה יהיה ממש נחמד? אוקיי. פיצ'ר נוסף בקוויקסייט זה העניין של היכולת לספר סיפור. בעצם כשאנחנו באים ועושים אנליזה לדאטה, האנליזה מעניינת בקונטקסט העסקי. כלומר, לרוב הצרכנים שלה יהיו חבר'ה שהם ביזנס יוזרס, שירצו לראות סיפור. מה זה סיפור? גם נראה בדמו, אבל למשל, אני רוצה להגיד, דאטה התחיל, מכאן אני רואה איזושהי אגרגציה, עושה drill down, רואה עכשיו את השלב הזה וכן הלאה. אני לא ארצה שכל משתמש שלי יבוא ויבנה את כל הלוגיקה. יש לי אפשרות בעצם to capture, להקליט את זה בצורה של סיפור, שאותו אני יכול בצורה קלה לחלוק עם משתמשים, ואז בעצם אותו משתמש מקבל את הסטורי בורד, מקבל את הסטורי, מריץ אותו. זה ירוץ כמובן על הדאטה, על האקטואל דאטה, תוך שימוש באותו מטה דאטה, באותו סטורי שאני הגדרתי. אלה הפיצ'רים המרכזיים, נעבור לדמו שידגים את הנקודות המרכזיות, סליחה שעליהם דיברנו. הספינה כאן נראית מוכרת למישהו? טיטניק. הייתה אמורה להיות עכשיו, לאונרדו דיקפריו היה אמור להיות כאן, אבל לא הסתייע. דמו, נעבור לדמו. למה הטיטניק? פשוט כי חשבנו שזה יהיה מעניין יותר מאיזשהו דאטה יבש, אוקיי? אז מה אני הולך להראות כאן? סליחה. מה שאני הולך להראות זה בעצם דאטה של נוסעים שהיו על הטיטניק, חבר'ה שהיו על הטיטניק, אבל עוד קודם אני רוצה רגע, אני ברשותכם אחזור רגע למצגת, ואני רוצה לספר רגע את סיפורה של הטיטניק, אוקיי? בקצרה כמובן, הטיטניק יצא ביום שני לאפריל, אספה נוסעים, ואני בכוונה מציין את התחנות, כי עוד מעט נשתמש בזה בדמו, אספה נוסעים מסאות'המפטון, המשיכה בדרכה, סאות'המפטון באנגליה כמובן, המשיכה בדרכה לצרפת, לשרבורג, אספה משם עוד כמה נוסעים, המשיכה לדבלין, קוויקסטון,
אספה את בעצם הבלק האחרון של הנוסעים, ומשם הפליגה לכיוון ניו יורק, ארבעה ימים לאחר מכן בעצם, כמו שכולנו יודעים, שקעה למצולות, ובעצם בזה נגמר סיפור הטיטניק, למרבה הצער. איך הדאטה הזה של הטיטניק יכול לעזור לנו? קודם כל, בואו, אני רוצה להעלות דאטה של טיטניק, להבין מי היו הנוסעים, זאת אומרת, לנסות להבין את הפרופיל של הנוסעים שהיו על הטיטניק, ולנסות להבין איך פרמטרים שונים של אותם נוסעים השפיעו, אם בכלל, על העובדה, על השאלה, האם הם ניצלו או טבעו. אז קודם כל נתחיל להסתכל על הדאטה. הדאטה יושב כרגע ב-Redshift. Redshift הוא ה-Data Warehouse שלנו, אני מניח שכבר שמעתם עליו, היום. אז אני רוצה להביא את הדאטה סט. הדאטה סט כרגע לא קיים כאן, כלומר קיים, אבל נייצר עוד אחד, כדי שיהיה לנו תהליך מלא. אז אני בוחר לי כאן Redshift, אני אקרא לדאטה סט QuickSight Demo, אני רואה שיש לי כאן Redshift מוגדר, אני אתחבר לדאטאבייס, אוקיי, התחברנו, אני בוחר כאן את הסכמה, עולות לי כל הטבלאות בעצם שקיימות כרגע ב-Redshift, הטבלה שבה אני מעוניין היא הטיטניק, אני בוחר את הטבלה. אוקיי, בשלב הזה יש לי בעצם, דבר ראשון אני רוצה לראות שאכן בחרתי את הטבלה הנכונה, אני רואה האם הדאטה סט כאן זה אכן הדאטה סט שהתכוונתי לעלות, עושה רושם שכן, אז אני ממשיך לשלב הבא. יש לי בעצם כאן את האפשרות, אני יכול להגיד ל-QuickSight, לא רוצה להשתמש ב-In-Memory, אני רוצה לתחקר ישירות את הדאטאבייס, יכול להיות שיהיו סנאריוז שבהם אני ארצה לעשות את זה, באמצעות בחירה של query. לחילופין, אני במקרה הזה, אני רוצה להדגים גם את היכולות של הספייס, שזאת הדרך המועדפת לעבוד ב-QuickSight, נבחר אותו. אבל עוד קודם, עוד לפני, אני יכול בעצם לבוא ולהגיד, אוקיי, הדאטה שלי מוכן, מצוין, בואו נתחיל לתחקר אותו, אבל לא, אני רוצה להכין את הדאטה, repair data. אז ככה נראה הדאטה שלי. ככה נראה הדאטה שלי בעצם. אני כבר רואה, מאחר ואני מכיר את הדאטה, אני כבר רואה שיש כאן שני דברים שאני ארצה לשנות. כמובן, שזה במכוון כדי להדגים יכולות מסוימות. Fair למשל. Fair, אני רואה שהוא מוגדר כאן כסטרינג, בעוד שלמעשה הוא float, הוא number. בקלות, אני משנה את זה. אני משנה את זה כאן. באותה מידה, אוקיי. באותה מידה, כנ"ל לגבי age. גם age, שיניתי אותו ברגע זה לפלוט. דבר נוסף שאני ארצה לעשות, אלה השדות בעצם. סליחה. אוקיי. אני אעשה את זה בזריזות שוב, אני יצאתי בטעות, סליחה. אוקיי, חזרתי לאותו מקום. כמו שאמרנו, אני משנה. דרך אגב, אם הייתי טורח לשמור את זה, זה לא היה, אין נחסך ממני הצורך להגדיר את זה שוב. לא עשיתי את זה, אז אני צריך מן הסתם להגדיר שוב. אוקיי, הדבר הנוסף זה כמו שאמרנו, אני אשנה את הפלוט. אוקיי, מה אנחנו רואים כאן בעצם בדאטה סט הזה? יש לי פאסנג'ר ID, אינדיקציה האם הוא שרד או לא שרד, אוקיי. מחדי הבחנה. אוקיי, אינדיקציה אם הוא שרד או לא שרד, שכמובן אפס לא שרד. באיזה מחלקה אותו נוסע, אותו פאסנג'ר, השתכן? שם, סקס, מין, גיל.
האם יתלוו אליו אחים, סיבלינגס, או בני בנות זוג, האם יתלוו אליו הורים או ילדים, טיקט, פר, כמה עלה לו, באיזה קבין הוא היה, ומאיזה נמל הוא עלה. לא כל הנתונים כאן מאוד ברורים, יש כאן קודים, בואו ננסה טיפה לשפר את הנתונים. דבר ראשון, אני רוצה להגדיר כאן עוד שדה נוסף, שאני אקרא לו הקומפני. השדה הזה יגיד לי בעצם, האם הנוסע היה לבדו על הטיטניק, או שהוא היה, התלוו אליו בני משפחה נוספים. אני אגיד כאן if else, אם, אם, אם לא היו איתו ילדים ואו בני זוג, ואם לא היו איתו הורים או ילדים, אזי הוא היה לבד. אחרת, הוא היה בחברת אנשים נוספים. כלומר, accompanied שווה one. אוקיי, השדה נוסף לי. אני רוצה, כדי להימנע מהטעות שעשיתי קודם, לעשות כאן save. אני אחזור לדייטסט. אני אנסה לחזור לדייטסט בכל אופן. כן, הנה, סליחה. אוקיי, אני חוזר לדייטסט, יש לי את השדה מאוכלס, אוקיי? בצורה דומה אני אגדיר כאן שני שדות נוספים, כדי לחסוך את זמן ההקלדה. אני פשוט אעתיק, אגיד כאן ב-age, add calculated field. השדה הזה בעצם, לצורך אנליזה נוחה יותר, יגדיר לי age groups. בואו נראה את ה-age groups. אוקיי, כלומר, במקום שיהיה לי רק age במספרים, בשנים, אז גם יהיו לי age group, יעזור לי לפלח טוב יותר את הנתונים בהמשך. דבר נוסף שאני ארצה לעשות, וזה בעצם יהיה השדה האחרון שאני אוסיף כאן כשדה מחושב, זה לראות פשוט בצורה קלה יותר מאיפה כל נוסע עלה. על השדה הזה, embarked, שכרגע נתון לי באיזשהו קוד, אני בעצם מגדיר את אותו, את הפונקציה, שממירה בעצם בצורה מאוד מאוד פשוטה, C, שרבורג, Q, קוויקסטון וכן הלאה, מגדיר את השדה. אוקיי? אני רוצה רק להזכיר, אוקיי, כאן הוספנו את השדות. אני רוצה להזכיר שכל מה שעשינו עד עכשיו בעצם זה לטובת אנליזה, כלומר לא מחויב המציאות. רציתי להדגים כאן גם יכולות של ההשערה של הנתונים. יש לי עכשיו דייטסט. זה הדייטסט. לחיצה עליו, תגיד לי, אוקיי, create new analysis, סליחה, מהדייטה סורס. בשלב הזה אני רואה כאן, יש לי כאן, מה אני רואה בעצם? אחד, אני רואה את השדות, את שדות האינפוט שלי, כשהם נחלקים בעצם לדיימנשנס ולשדות אחרים, אני רואה כאן ויזואליזציות, אוקיי? בואו נתחיל מהדבר הכי בנאלי. אני גורר לכאן את survived, עוד רגע. אני רוצה, קודם כל, סליחה, לפני, אני רואה כאן, דרך אגב, שכל הרשומות ניתנו, אוקיי? כל הרשומות ניתנו לי לתוך הספייס, בעצם ל-in memory, אוקיי? ברגע זה זה מפסיק לעניין אותי. אני רוצה להגיד לו edit visual. בואו ניקח. אוקיי? כיאה לכל דמו שמכבד את עצמו, אז גם כאן זה לא, משום מה, לא עובד. אני אעשה אנליזה חדשה. אוקיי, take two. מצוין. אז כבר אני רואה כאן בצורה כזאת, בצורה של גרפים בעצם, כמה שרדו,
כמה שרדו כאן באחד, 342 מתוך הדייטסט שלנו, שהוא דרך אגב דייטסט חלקי, ו-549 לא שרדו. כמובן שאני יכול גם לראות את זה בצורה אחרת, אם אני הולך כאן לאדיט ויז'ואל, אוקיי, אוקיי, תצטרכו כנראה לסמוך עליי שזה אמור היה לעבוד, שוב, אני ברשותכם, מאחר ואני לא רוצה לחלות את הזמן בעצם, אני אשתמש כאן בעצם באנליזות שכבר השתמש, כלומר שהקלטתי קודם, כאן אפשר לראות למשל כמה שרדו, לא שרדו, כאן אני יכול לראות בחתך של מתוך 100% בעצם, האם למקום היציאה, למקום האיסוף של הנוסעים, האם הייתה השפעה על הסיכויים שלהם לשרוד. באופן מפתיע, התשובה היא כן. כלומר, ניתן לראות ששרבורג שרדו בסביבות, חבר'ה שעלו משרבורג, בסביבות 40 ושרדו, שלעומת זאת מסאוסהמפטון שרדו הרבה יותר אנשים. מה הסיבה? אני לא יודע, אני יכול רק לשער, שחבר'ה שעלו קודם כנראה תפסו מקומות טובים יותר, היו להם חגורות הצלה, השערה בלבד כמובן, אין לי תשובה לשאלה למה זה קרה. אוקיי, הדבר הבא, סליחה, אני רוצה לדעת, האם אנשים שהתלוו אליהם, אנשים נוספים, שרדו יותר, כלומר, כמה זה השפיע, האם בכלל? אפשר לראות שאנשים, אחד, חבר'ה של אחד, שכן התלוו אליהם אנשים נוספים, שרדו יותר. שוב, מה הסיבה? יכול מאוד להיות שנתנו להם עדיפות בפינוי, אין לי תשובה טובה לזה, המספרים מספרים את הסיפור בכל אופן. כאן אני מראה, איזשהו חתך שוויזואלית הוא לא יפה, חשוב היה לי להראות אותו רק כדי להגיד שבקוויקסייט אפשר גם לייצר לטובת ביזנס אנליסט שמעדיפים לעבוד דווקא בפורמט טבלאי, אפשר לייצר גם דוחות מהסוג הזה. מה אנחנו רואים כאן בעצם? התפלחות לפי גיל ולפי מין, כמה שרדו. ניתן לראות כאן שנשים שרדו יותר ובגילאים מסוימים, גם, זאת אומרת, זה עוד יותר. הסיבה כאן, דרך אגב, היא די ברורה. הסיבה כאן, כי נתנו עדיפות, זה אפשר לראות בוויקיפדיה, אחד לנשים, שתיים לילד, נשים וטף. נתנו להם עדיפות בפינוי, רואים את זה יפה במספרים. כאן אני בעצם מחפש רק את אלה ששרדו, אני עושה בעצם drill down רק לחבר'ה ששרדו, כדי לראות, וזה רק מחזק את מה שאמרנו קודם. כלומר, ניתן לראות כאן, שבגילאי בין 0 ל-20 שרדו יותר, ובקבוצה הזאת נשים שרדו יותר מגברים, אוקיי? כאן בעצם אני רוצה לבדוק האם למחיר ששילמו לכרטיס הייתה השפעה על סיכויי הישרדות. המסקנה האגומה היא ששוב פעם העניים נדפקו. כמו שרואים, אנשים ששילמו יותר על הכרטיס שרדו יותר. מה הסיבה? שוב, כנראה שהם היו ממוקמים טוב יותר, מצוידים טוב יותר, אבל אפשר לראות בוודאות, גם בהתפלגות של הקלאסים, ככל שהם היו במחלקה גבוהה יותר, וככל שהם שילמו יותר, שרדו יותר. כאן, אין שום קשר כאן. לכן שרדו, לא שרדו, היה רק מעניין לראות את ההתפלגות שלהם על פי גיל, ובעצם סוג של סוציו-אקונומיק. כלומר, כמה שילמו, האם התלוו אליהם, לא התלוו אליהם, על פי חתך גילאים, בעצם חתך סוציו-אקונומי של הנושאים, אין לזה קשר להישרדות עצמה, זאת אומרת, לא בגרף הזה, מעניין לראות. אלה בעצם הגרפים ש... זה הסיפור בעצם של הטיטניק, שעבורו, שבעצם סיפרנו באמצעות קוויקסייט. את הסיפור הזה, כמו שאמרתי, אפשר להקליט לסטורי בורד, ולשלוח אותו באמצעות... מפעולה, לחיצת כפתור, למשתמשים אחרים בארגון שיראו. זה ניתוח בדיעבד. כלומר, כאן אנחנו יודעים מה היה. והיה ואני רוצה להשתמש בנתונים של תביעת הטיטניק, או של, להבדיל, התביעה של הדקר או whatever, כדי לחזות מה הסיכוי שלי לשרוד תביעה של ספינה שאני אפליג אליה לקרוז בפעם הבאה, בעצם כאן נכנס העניין של ה-Predictive Analytics, את זה יעביר לנו גיא שיסביר על Machine Learning, Predictive Analytics ואיך אפשר להשתמש בדאטה הזה. תודה. רואים, לא רואים?
אני רוצה להעביר את המצגת חזרה. אוקיי. אז באמת מה שרונן הראה לכם זה שהנתונים מאוד מעניינים, אבל אנחנו כבני אדם מאוד מאוד מוגבלים ביכולת שלנו לבנות מודל שבאמת יחזה האם מישהו ישרוד או לא. אנחנו יכולים לחשוב שאולי מין היה משמעותי, ואולי גיל היה משמעותי, ואולי אפר היה משמעותי, אבל איך אנחנו לוקחים את כל השירותים האלה ביחד ומחברים אותם למשהו שבאמת אפשר לקבל את כל הפרמטרים האלה ולהחליט. תשרוד או לא תשרוד. בשביל זה יש machine learning. המחשבים שאנחנו יכולים להפעיל פה, אין להם מגבלות כאלה של כמה ממדים יכולים לראות ולהבין, וזה מה שאנחנו נוכל לעשות. אז בעצם אני אדגים לכם די במהירות, איך אני לוקח את אותו דאטה שרונן הציג לכם, ובונה ממנו machine learning model, ונסה לחזות מי מכם היה שורט הדיטניק או לא, שוב בכמה דקות. אז machine learning זה כמובן מיועד לאנשים מאוד חכמים, לכן אנחנו מחביאים את המשין לרנינג פה מאוד מאוד למטה בקונסול. מקווה שהרשת תעבוד והכל מה שצריך. אוקיי, אז יש לנו בעצם ארבעה שלבים פה, אנחנו צריכים לייצר דאטה סורס, שפה אנחנו מגדירים את הסכמה שאיתו אנחנו עובדים, אחרי זה יבנה את המודל, אחרי נעשה אבלואציה, שתראה את כמה המודל שלנו הוא טוב, ובסוף נשתמש בזה בשביל לעשות prediction ברמה של real time או batch. אז נעשה לייצר את זה, clear rate new, יש לנו פה כפתור שמאפשר לנו לעשות, אתם צריכים לראות את זה בפונט הזה, צריך להגדיל אותו? צריכים לראות? אוקיי. אז נייצר דאטה סורס. המקורות של המידע יכול להיות ב-S3, יכול להיות ב-Redshift, יכול להיות ב-RDS, אתם לא רואים RDS בקונסול, אבל זה זמין לכם מה-API. אני לא יודע מה הסיסמה, ואני, אתה זוכר את המקום שבו ב-S3 אתה שומר את זה? תגדלה? תקטנה, הנה זה, אוקיי. תה. לא תשלים. ML? אוקיי, ML דמות איתנדיק. שוב, זה לא המחשב שלי, אני פחות מכיר אותו. אז זה S3 bucket של רונן, ובו הוא שמר את הקובץ לפני שהוא טען אותו ל-Redshift, אז הנה ה-Train Data. את הדאטה הזה אנחנו לקחנו מאתר תחרות שנקרא קגל, שיש שם, נקרא אתר תחרות, בגלל שזה מקום של דאטה סיינטיסט לבוא ולנסות לראות כמה הם טובים, כמה הם טובים במשין לרנינג, אז יש שם הרבה דאטה סט שאנחנו יכולים להשתמש בהם, אנחנו לקחנו את הדאטה של הטיטניק, הוא מחולק לטריין שאנחנו עובדים עליו, וטסט שאנחנו ניבחן עליו, עכשיו לקחנו רק את הטריין. השירות הזה של אמזון משין לרנינג נועד בעצם למפתחים, נועד בעצם לאנליסטים, הוא לא נועד לאנשים עם ניסיון במשין לרנינג, יש לנו פה בשורה הראשונה את דניס שייתן את ההרצאה אחריי על משין לרנינג, אז הוא האוטלייר, יש לו דוקטורט במשין לרנינג, רוב האנשים שאנחנו עובדים איתם אין להם את הדוקטורט הזה, ולכן הממשק צריך להיות ממשק יחסית נוח ומהיר, אז כפי שראיתם, אני נתתי פשוט את שם הקובץ, המערכת לבד זיהתה את הסכמה, היא מציגה לי פה את הסכמה, אני יכול לבקש ממנה להתייחס לשורה הראשונה בתור שורה הדר, כדי שנוכל להבין מה השדות שיש שם, והנה השדות, אותם שדות שרונן הציג לכם, אז הנה הם פה, הנה סקס, אייג', סיבלינג, פרנטס, טייק וכן הלאה. המערכת לבד נותנת את הערכים, היא אומרת שכנראה passenger ID זה נומריק, במקרה זה לא, כי זה בעצם ID, אז אפשר להחליף את זה, אבל survive הוא binary וכן הלאה. אז אני לא אשנה פה שום דבר, אני אשתמש בדפולטים. עכשיו המערכת שואלת אותי, מה אתה בעצם רוצה שאני אלמד? וצריך להבין שהמודל הזה, שאנחנו בונים פה, זה מודל שנקרא supervised learning. Supervised learning זה אומר שאנחנו נותנים להם דוגמאות שמהם המערכת תלמד. אז הדאטה הזה כולל כבר את ההסתברות, את המידע, את הטארגט של האם שרדתי או לא שרדתי. אז אני בוחר פה את ה-survivor, אז הנה הוא. בחרתי אותו, המערכת אומרת, אוקיי, אם אתה רוצה שאני אחזה משהו בינארי, אז אני אבנה לך binary classification. אם הייתי בוחר פה שדה נומרי, הייתה אומרת, אוקיי, אז אתה בטח רוצה numeric regression, ואם הייתי בוחר קטגוריה, הייתה אומרת לי שזה multi-class classification. אז בעצם אתם בוחרים לפי הסוג של הטארגט, איזה סוג של מודל, אלה השלושה שאנחנו תומכים בהם היום, הם מכסים את רוב המקרים, או חלק גדול מהמקרים של מודלים בתחום הזה. אני בחרתי בבינארי. האם יש לנו פה ID? אז אני אגיד שכן.
אני אבחר את ה-Passenger ID בתור ID, פשוט כדי שהמערכת לא תתייחס לזה בתור איזשהו אטריביוט רלוונטי. כי בעצם מה שהמערכת הולכת לעשות עוד מעט, זה לקחת את כל האטריביוטים שאני נתתי לה, גם את הסקס, גם את ה-Age, גם את הקלאס, גם את הפר, כל מה שיש שם, ולבנות את המודל הכי מתאים. שימו לב שגם המערכת לוקחת את השם של המשתמש, כי אם ראיתם, יש שם גם את השם, מיסיס רוטשילד או מיסטר רוזנבלט, כל השמות האלה מופיעים שם, זה נראה לא רלוונטי, למה בכלל אנחנו צריכים לתרוך, לשים פרמטרים כאלה לתוך המודל, מה הוא כבר יעשה איתם? אז צפו להפתעה. נעשה, נמשיך עם continue. יצרתי את הדאטה סורס, השלב השני זה שלב שבו אני בונה את המודל, יש לנו פה שתי אופציות, אופציה אחת היא אופציה של דיפולט, כלומר, אני אבנה את המודל לפי מה שאני חושב, שאני המחשב חושב שזה הדבר המתאים ביותר. אם אתם מרגישים שאתם קצת יותר בשליטה, אתם יכולים לבחור את האופציה השנייה של הקוסטום ולשנות פרמטרים. שוב, רק לאמיצים שביניכם או אנשים עם תארים מתקדמים. שוב, אני אומר את זה בצחוק, אבל הדרך שבה אני רואה ארגונים משתמשים בשירותים הללו, הוא שיש לנו דאטה סיינטיסט, והקבוצה הזאת יודעת לעשות הרבה מאוד דברים. יודעת לבנות מודלים בדמות R, באמצעות ספארק שהתקמנו קודם לכן. יש הרבה מאוד דרכים שאפשר לראות המודלים האלה, אבל רובנו, ואני מחליט גם את עצמי בקבוצה הזאת, זה אנשים שלא מבינים במשלנינג הרבה, וכן רוצים להשתמש ביכולות האלה. אז הדרך שבה זה עובד, שאני כדבלופר אבנה את המודל, על סמך הדאטה שיש לי, אני אבנה אותו, אני אראה מה יוצא, ואז אני אבוא לדאטה סיינטיסט או למשלנינג אקספרט, ואראה לו את זה, והוא ייתן לי המלצות, ואולי הוא יגיד לי, תלחס על הקוסטום, תשנה את הרספיס ודברים כאלה, כדי לקבל מודל יותר טוב. אבל הדבר העיקרי שישפיע על האיכות של המודל, זה דבר אחד. דאטה. יש לכם דאטה טוב, יש לכם מודלים טובים. זה מאוד מאוד פשוט. ואם אומרים לכם דברים אחרים, אז כנראה שהם, שוב, בניגוד לדעה שלי, אז לכן הם טועים, אבל באמת זה מאוד, זה דבר שכדאי להקפיד עליו. כמה שיותר דאטה, זה אומר גם ברמה של observation וגם ברמה של attributes, כמה שאתם מביאים יותר דאטה, הדאטה יהיה, המודלים יהיו יותר מדויקים ויותר טובים, וזה הפוקוס של השירות. אז עכשיו השירות מתחיל, בעצם אנחנו מאחורי הקלעים, יוצרים קלאסטר שלוקח את הדאטה ומתחילים לייצר פייפלן לבנות את המודלים, זה לא צריך לעניין אותנו, זה הכל נעשה אוטומטי עבורנו, אבל זה לוקח כמה שניות, אז בואו נראה את המודלים שקיימים. אז הנה אותו מודל שנבנה אתמול, או היום בבוקר, מתי בנית אותו? על אותו דאטה, שנוכל באמת לרוץ קדימה, עד שנגמור את המצגת כמה המודל השני יהיה מוכן, אבל בואו נראה מה קיבלנו כאן. הדבר ראשון, אנחנו מקבלים את ה-Evaluation. Evaluation נעשה לנו עברנו בצורה אוטומטית. מה שהמערכת עשתה, היא לקחה את הדאטה שנתנו, חילקה אותו ל-70% שעליו היא למדה, ו-30% שהיא לא ראתה, היא לא מכירה אותו, עליו היא עושה את ה-Evaluation. ואז היא יכולה להסתכל עליו ולהגיד לי, מה הסיכוי שהיא תשתמש אם היא תקבל דאטה שהיא לא ראתה, דאטה עתידי, נסיעה הבאה של הטיטניק או של כל ספינה אחרת, מה אני אקבל? אז אתם רואים פה שהמערכת נותנת לי בירוק, ירוק זה כבר אינדיקציה טובה, שאם אתה מודל, המודל הוא טוב, יש פה איזשהו מספר קריפטי שנקרא AUC, שהוא גבוה יחסית, המספרים נעים בין 0.5, שזה רנדום, ל-1, שזה כנראה טוב, ואתם רואים שהציון פה יחסית טוב, אבל מה שמעניין להסתכל זה על על הוויזואליזציה הזאת שמאפשרת לי לדעת מה לעשות עם הציון. כי המערכת תיתן לנו ציון בין 0 ל-1. עכשיו, 0 זה לא, זה קל, 1 זה כן, זה קל, אבל מה קורה עם כל המספרים באמצע? אם אני רוצה לחתוך ב-50%, כמו שהמערכת ממליצה לי כאן, ואולי אני רוצה לזוז ימינה ושמאלה. מה יקרה אם אני אזוז ימינה או שמאלה? מה שקורה, אתם יכולים לראות שהדיוק, שזה המספרים שאתם רואים כאן, 84%, לא משתנה הרבה. הנה אני אעשה קצת ימינה, זה קצת זז, אבל בעיקרון הוא נראה אותו דבר. מה שכן משתנה זה המספרים פה למטה, זה אותם הפולס נגטיב והפולס פוזיטיב, אני מצטער אלה מאחור, אולי לא רואים את זה כי זה קצת יחסית נמוך, אבל אלה המספרים שבעצם אומרים איזה סוגי טעויות יכולות להיות לנו. וזו הנקודה המאוד מאוד חשובה בדיון שלכם מול הביזנס, שהם יבואו ויגידו לכם, תבנו לנו בבקשה מודל של Machine Learning, שיעבוד בדיוק של 83% או ב-90%, אז תגידו להם, רגע, זה לא מספיק מה הדיוק, אני רוצה לדעת מה הריקול ומה הפרסיז'ן. אלה שני המונחים שצריך להכיר אותם, ואלה בדיוק שני החבר'ה האלה. איזה סוג של טעויות אתם רוצים לקבל? טעויות של false negative, כלומר אני אגיד לא, אבל זה היה כן, כמו למשל אני אגיד לא, היוזר הזה לא ישרוד והוא כן ישרוד, אז בעצם פספסתי הזדמנות למכור לו ביטוח, או שהפולס פוזיטיב, שאני אגיד לו כן הוא ישרוד, אבל הוא טבע, ואז בעצם
פיתחתי אותו, אבל אני צריך עכשיו לשלם את זה. אז הביזנס, וזה בדרך כלל העסקית שצריך להבין אותה, צריך להחליט מה הריקול ומה הפרסיז'ן שלנו. ריקול, זה אתם רואים פה בצד ימין למטה את הלברים הללו, זה בעצם אומר לנו עד כמה אנחנו משיגים את האנשים שאותם אנחנו רוצים להשיג. כלומר, עד כמה, איזה אחוז מהאנשים שאני רוצה לדעת ששרדו, אני אכן מצליח בעזרת המודל הזה לחזות שהם ישרדו. נגיד אני רוצה לזהות אותם ב-50%, אז אני הולך כאן שמאלה עד שאני מגיע ל-50%. בזמן שאני מגדיל או מקטין את הריקול, אני בעצם מגדיל או מקטין בצורה הפוכה את הפרסיז'ן. מה זה פרסיז'ן? אם אמרתי שהוא ישרוד, האם הוא באמת שרד? כאשר שני המספרים האלה, כפי שאתם רואים, אני אשחק פה בלברים, אתם תוכלו לראות איך הם פשוט נעים אחד נגד השני, באותה מידה כמו שהציר הזה זז. עכשיו, ההחלטות הללו של ריקול ופרסיז'ן, ואני בטוח שאתם תזכרו את זה אחרי המצגת הזאת, אבל זה פרקטי שצריכו לעשות אותו הרבה מאוד כאשר תבנו את המודלים האלה, כי בלי הערכים האלה אתם לא יכולים לדעת באמת אם המודל שלכם טוב או לא טוב, כי המספר הזה של הדיוק הוא לא משמעותי. מה שמשמעותי זה השילוב של שני הפרמטרים האלה. אז עכשיו אנחנו יודעים לזוז ימינה ושמאלה, הכל יפה ונחמד, אפשר בעצם להגדיר מה הקאט-אוף שאנחנו רוצים להשתמש בו, כי יגיע לנו נוסע חדש, אנחנו נשלח אותו למודל, המודל יגיע 0.65, 0.65 כן, תמכור לו ביטוח, כנראה שהוא ישרוד, או להפך. זה בהתאם לקאט-אוף שאנחנו קובעים, אם קבעתי פה 0.56, אז 65 הוא מעל, אז הוא בסדר, אם אני אעביר את ה... אני רוצה להקטין את כמות הפולס נגטיב, אז אני בעצם אגדיל את הקאט-אוף נגיד עכשיו ל-77, וברגע הזה, למרות שזה אותו ציון של 0.65, מבחינתי אני לא מוכר לו ביטוח, הוא לא ישרוד את הטיטניק. ברור? אז זה ה... שוב, בנינו את המודל, עשינו אבלואציה, בואו נשתמש במודל. אז אנחנו מדפדפים פה למטה, הנה הפרדיקשן, יש לנו פה שלושה סוגים של פרדיקשן להשתמש, אחד זה בטש פרדיקשן, כלומר אני יכול לעבור כל לילה ולבדוק את כל האנשים שביקשו לעשות אפליי לפוליסי ולהחליט מה הסיכוי שהם ישרדו או לא ישרדו את הטיטניק, או לעשות את זה אפילו ברמה של ריל טיים. בואו נשתמש בטרייל ריל טיים פרדיקשן. אז הנה יש לי פה פורם, הפורם הזה נותן לי בעצם את כל האטריביוט שראיתי קודם לכן. אז בואו נתנדב, נבחור איזה מתנדב מהקהל שרוצה לראות אם הוא ישרוד את הטיטניק או לא. יש פה איזה... זה 5 דקות או שאת מתנדבת? 5 דקות, חשבתי. אוקיי, אז איך קוראים לך? איך? מיסטר? איי-איי? איי-איי. אוקיי, בוא נגיד שזה לא נורא קריטי. מה שחשוב בשם, אם שמתם לב, אני מצטער שאני לא מצליח לשמוע מרחוק, זה המיסטר. למה? כי אם תחשבו על זה, כל התארים האלה, סר, פרופסור, מיסטר, מיסיז, מיס, כל הדברים האלה, יש להם המון המון דברים משמעותיים, שאם אנחנו חושבים עליהם מראש, אולי נתעלם מהם, כי מה זה חשוב איך קוראים לך? מאוד חשוב איך קוראים לך, כי בשם יש הרבה מאוד אינדיקציה למה המעמד שלך, מה הגיל שלך, אם אתה נשוי או לא נשוי. הרבה דברים שאנחנו מקבלים פרמטרים אחרים, הם גם נמצאים בפרמטר הזה, ובצורה לא מפתיעה, הם מאוד חשובים למודל שלנו. סקס, אני רואה שיש לך זקן, אז כנראה אתה גבר, נכון? אוקיי, אז מאלה. טוב, מה שצריך. בן כמה אתה? באמת או רק בשביל ה... 29, אוקיי. שאתה טס בדרך כלל, אתה טס במחלקה ראשונה, עסקים או יחד איתי? אוקיי. ספיקלס זה 3. אוקיי, בוא נראה. מחזיק צבעות? נעשה קריאת פרדיקשן. הסיכוי שלך לשרוד הוא 4%. לא, אבל יחד, כאילו, אני לא 29, אבל לא נשרוד כנראה, אני לא אשים את הגיל האמיתי שלי, כן, זה רק יוריד את הסיכוי. אז בוא נראה מה קורה אם הבת שלי הייתה כאן, אז קוראים לה מיס בר, היא בת 10, והיא פימייל, ואני מצטער, הבת שלי היא נסיכה, היא לא תטוס במחלקה שלישית, היא תטוס במחלקה ראשונה. אני מקווה שאתה תסלח לי, עליה אני מוכן לבזבז. וסיכויי ההישרדות שלה עלו מיד ל-40%.
אז שוב, אתם רואים שאפשר לקחת את המודלים האלה, המודלים האלה לוקחים הרבה מאוד פרמטרים, אנחנו לא יודעים בדיוק מה משפיע, אנשים יכולים לבוא ולהגיד, רגע, מה חשוב יותר, השם, או אולי הגיל, או אולי המין, אולי... אני לא יודע מה חשוב יותר, וגם זה לא נורא חשוב, לפחות לא לטעמי, כי יש לנו את כל הפרמטרים האלה, וכמה שנוסיף עוד ועוד פרמטרים, המודל הזה יעשה יותר ויותר טוב, והפרדיקשן שלנו יהיה יותר ויותר מדויק. ולכן, היכולת שלנו לבוא ולקחת דאטה, דאטה, שוב, רנדומלי בהקשר הזה, אבל תחשבו על כל מה שדיברנו היום, על קינסיס לאסוף את הערכים, על רדשיפט לאגור אותו, S3, כל המקומות הללו זה המקומות שיש לנו שם המון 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 דאטה, שעד היום מה שיכולנו לעשות איתו זה כנראה קצת להריץ SQLים כאלה ואחרים, להשתמש בקוויקסייט, מה שראינו קודם לכן, בשביל קצת להתחיל להבין איך נראה הדאטה שלנו, אבל הדבר האמיתי, הדבר שאנחנו באמת רוצים לעשות, זה לבנות מודלים של Machine Learning שיכולים לקחת את הדאטה הזה ולהפוך את המערכת שלנו להיות חכמה יותר. ממש לקחת את הדאטה ולהשתמש בו כדי לשנות, למכור לך פוליסי, לא למכור פוליסי, להרוס גלגל הצלה בתיק או לא. כל הדברים האלה מאוד יכולים לעזור לנו. עוד נקודה אחרונה שיש לי עוד בדקה וחצי שנשארה, אני יכול גם להראות עוד פה ויזואליזציה קטנה שאנחנו נותנים כחלק מאמזון משין לרנינג, היא לא תחליף בשום פנים ואופן למה שאפשר לעשות בקוויקסייט או בכלים אחרים, אבל זה נותן לנו לקבל איזושהי אינדיקציה לגבי הדאטה, בחרתי את הדאטה סורס ואני יכול לראות פה את האטריבוטים השונים שראיתי, ולקבל איזושהי אינדיקציה לגבי הקורלציה הלינארית, בין הדאטה, אני מסתר על הכללה של קורלציה לינארית, אבל אתם בטח זוכרים את זה מלימודי התיכון לפחות, או מתמטיקה, שהקורלציה הזאת הוא בעצם איזשהו סוג של אינדיקציה עד כמה הפרמטרים האלה קשורים. ואפשר לראות שהפרמטרים פה יחסית מקבלים ציונים נמוכים. Age מקבל 4%, שאם מכפילים את זה בריבוע זה אפילו פחות, Fair מקבל קצת יותר, אז זה נותן לנו לראות גם עד כמה האטריבוטים האלה באמת משפיעים, אבל ברמה של מאוד אפרוקסימיישן, ברמה של קירוב בלבד. והדבר השני הוא שגם אם הדברים הם נמוכים, אם הקורלציה שלהם נמוכה, עדיין הם יעזרו לנו למודל. ואחד הדברים שכדאי לחשוב ולזכור בשירות הזה של המתון משין לרנינג, זה כמה שיותר אטריביוט זה יותר טוב. אם יש לכם 10, זה נראה מעט מדי. אתם יכולים להגיע עד ל-1,000, ואם יש לכם באמת עשרות, מאות וכמעט ואלפים, אתם כנראה תהיו במצב יותר טוב, אם יש לכם רק 5, 10 או מספר קטן יותר. ככל שיש לכם אטריביוט, גם אם הם נראים נורא נורא חלשים, כמו החבר'ה שאתם רואים כאן, עדיין הם יכולים לעשות איזשהו אינקרמנט ביכולת של המערכת לעשות prediction טוב, ושוב, ברגע שיש לכם סקייל של שירות כמו Amazon Machine Learning, שרץ מעט קלאסטרים, ובאמת unlimited capacity של הענן, אתם לא צריכים לחשוב על מה הפיצ'רים הכי טובים, בואו נראה איך אפשר לבנות את המודלים בתוך המחשב שלי, אלא אפשר לעשות הכל בצורה אוטומטית, הרבה מאוד פעמים, תחשבו על זה של לעשות איזשהו refresh למודל כל יום, כל שעה, את כל הדברים האלה אפשר לעשות בצורה אוטומטית באמצעות API, כמובן אל תלכו לקונסול ותעשו את הקליקים כמוני, אבל אפשר לעשות הכל בצורה אוטומטית, SDK, API וכן הלאה. אז שוב, זו הייתה ריצה מאוד מהירה על QuickSight כדרך לנתח את הדאטה, על Amazon Machine Learning בתור דרך לקחת הרבה מאוד בעיות שיש לכם היום בביזנס, ולא עשינו, תכף תקבלו הדגמה מלאה מדניס לגבי use case מאוד ספציפי, אבל מה שאני רוצה שתזכרו, והסיבה שאני שוב, בחרתי בתחום הזה של Machine Learning להתמקד בו, זה שיש לכם המון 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 בעיות עסקיות שיכולות להיפטר באמצעות Machine Learning. אתם לא פתרתם אותם היום ב-Machine Learning, כי Machine Learning נראה משהו לא accessibility, משהו מורכב, משהו קשה, ואני מקווה שבאמצעות ההדגמה המהירה הזאת אתם יכולים לראות שאפשר לקחת פשוט הדאטה שיש לכם היום ולנסות. לנסות לראות מה המודל שבונים, ומאוד יכול להיות שתופתעו ותראו שהמודל שתקבלו יהיה מודל כנראה יותר טוב מהקוד שאתם תכתבו בעצמכם, בו if female and under 10 and start with miss, תקבלו מודל שהוא יהיה יותר מדויק ובוודאי יותר סקלבילי. אז תודה רבה.